יכול להיות שאתם לא משתמשים בסכין כמו שצריך? מאוד הגיוני אם לא למדתם בישול מקצועי? אז בואו נעבור על כל מה שאתם צריכים לדעת. דבר ראשון, סכין. כנראה הכלי הכי חשוב במטבח וגם הכי מסוכן, אז הנה כמה דגשים. זה רלוונטי עבור כל סוגי הסכינים, ובכללי אני ממליץ שתהיה לכם סכין שף טובה. דבר ראשון, איך אוחזים סכין? מה שבטוח לא ככה. בייחוד עם סכינים גדולות, האחיזה הזאת לא מדויקת מספיק, ויכולה לגרור לפציעות וחיתוכים לא מדויקים. לוקחים אגודל באצבע, אוחזים בלהב הסכין, ועם שאר האצבעות, חובקים את הידית. וככה האחיזה צריכה להיראות. בצורה זו הסכין היא כהמשך של היד, אנחנו מקבלים שליטה מקסימלית. חדות הסכין. סכין לא חדה היא סכין מסוכנת, והיא סתם פוצעת לכם את המזון. לדוגמה, סכין לא חדה יכולה להחליק ולפצוע אתכם, ובמקום לחתוך חלק ביפה, היא סתם מוחצת ופוצעת את האוכל. קרש לא יציב זה גם דבר לא בטוח. אז במקום שהקרש ירקוד לכם על השיש, שימו מתחתם משהו שלא יחליק, כמו חתיכת מגבון לך, או חתיכת נייר לך. אני מסכים שזה כיף לחתוך מהר, אבל עד שנחתכים. אז איך שומרים על היד כמו שצריך? המון אנשים תופסים את חומר הגלם בצורה הזו, שהאצבעות שלהם מופנות החוצה, וכשהם חותכים בלי לשים לב, לוקחים איתם חתיכה מהאצבע. אז איך אוחזים נכון? במקום להיות עם הידיים מופנות כלפי חוץ, נכניס אותן פנימה, וניצור רווח בין הסכין לאצבע שלנו. זה דורש קצת התרגלות, אבל ככה זה נראה. לא ככה, ככה. וגם את האגודל פה מאחור, נכניס אחורה. ועליו לא קרוב לאצבע, בצורה הזו. ומתקדמים עם האצבעות אחורה, כמו היד מוונסדי. אוי, נו באמת. כל העגבניה למחצה. חברים, המטרה שלנו בחיתוך היא לחתוך את האוכל ולא למעוך ולמחוץ אותו. בוא ניקח דוגמה סכין לחם, שהיא כזו משוננת. אם נרצה לחתוך את הלחם, מה התנועה שאנחנו עושים? קדימה ואחורה, ואנחנו לא נמחץ. כי בשביל להשתמש בשיניים של הסכין כדי לחתוך, אנחנו צריכים לנסר את הלחם. אנחנו אמנם לא רואים את זה, אבל ברמה מיקרוסקופית, גם הסכין החלקה משוננת בקצה שלה. אז גם כאן נשתמש בתנועה כדי לחתוך את הירק. ואתם תופתעו לגלות עד כמה הסכין מרגישה הרבה יותר חדה בצורה הזו. בואו נדבר על חיתוכים. סרטון הצורות עשיתי בעבר, אז אתם יכולים לחזור עליו. הפעם נדבר על תנועות חיתוך שונות. שאין דרך טובה יותר מהשנייה, זה הכל העדפה שלכם ואתם גם יכולים לשלב. למעלה למטה שבדרך כלל מתאים עלי ירקות רכים יותר, אבל לא רכים מדי. חיתוך קדימה, וככה הסכין מרגישה הכי חדה. ותנועה אחורנית שבעיקר מגיעה מהמטבח האסיאתי, ובעיקר פוזאיסטים משתמשים בה. התנועה הבאה היא החלקה. חיתוך מהחלק הרחוק לקרוב. השיטה הזאת לא כל כך מהירה, אבל היא בעיקר טובה לירקות שנוטים להידבק לסכין כמו תפוחי אדמה, ובמקרים מסוימים גם לירקות רכים כמו עגבניות. החלקה אליי. החלקה. החלקה. התנועה השלישית היא תנועת רוקינג, תנועה גלית עם צורת הלהב. מנצלת טוב את להב הסכין, וטובה בעיקר לירקות נמוכים כשאנחנו רוצים לחתוך אותם דק. שימו לב איך אני שומר על האצבע. מתאימה לי לסכיני שף שיש להם בטן, ופחות מתאימה לסכינים עם פרופיל שטוח, כמו הנקיריה היפנית לדוגמה. והתנועה החשובה האחרונה, קיצוץ. בעיקר מתאימה לעשבים שנרצה לחתוך אותם קטן, או בכללי לכל ירק שנרצה לחתוך אותו קטן. זו התנועה היחידה שאני מרשה קצת לשחרר את הידית, מניחים עוד יד בהמשך עליו, ופשוט מנדנדים את הסכין על חומר הגלם, וקוצצים חתיכות קטנות. שוב מזווית נוספת, גם קצת פחות מתאים לסכינים עם פרופיל שטוח. וזהו, אני מקווה שלמדתם משהו חדש. מספיק שתיישמו דבר או שניים מהסרטון הזה, וכבר תהיו טבחים טובים יותר. אם יש לכם משהו להוסיף, תכתבו למטה, ואם יש לכם חבר או חברה שכדאי שיראו את זה, תשתפו איתם.